את ראש הישיבה, הרב יעקב שפירא, שהישיבה הזאת היא לא רק מקום שלומדים את התורה, אלא שגם מפיצים אותה. זכיתי פה לשבת בספסלי בית המדרש הזה, ואני מרגיש עד היום, בכל מקום שאני נמצא, את האור של התורה שלמדנו פה, את השיעורים של רב אברום, עליו השלום, את הקישור של אבא למקום הזה, ברשות הרב אריאל, שמורה ומדריך לרבים את הציבור שצמח במקום הזה, ברשות כבוד השר בן גביר, שכולנו מתפללים שיצליח להשפיע ממשלת ישראל, שתנהג במלכות, בעוצמה, בגבורה, בשכל ישר. פשוט הרבנים, הדיינים, ראשי ישיבות, קהל קדוש. יש דיונים בשאלה מה יהיה ביום שאחרי. כדי להבין מה יקרה ביום שאחרי, צריכים להבין מה קורה עכשיו. על מה המאבק? חיילים שחוזרים מעזה, חזרו וחוזרים, מספרים לכולנו דבר אחד, עיניהם נשואות לירושלים. בכל בית יש תמונה של המסגד שלהם, למלחמה הם קוראים על שם המסגד שלהם, כי לשם אליהם נשואות. זה המנוע. אלה הכוחות. לשם השאיפה. זה לא רק בעזה, זה גם בלבנון. בכל בית שתיכנס, אתה תראה את התמונה. על כל ספר, על כל מחברת, בכל כיתה ובית ספר. השאיפה שלהם לירושלים. הם יודעים, כי שם ציווה השם את הברכה, חיים עד העולם, מי שנמצא שם, הוא משפיע חיים עד העולם. והם רוצים להשפיע את התורה שלהם לכל העולם. תורה שהיא חורבן, תורה של ערס, ערס בהי וערס באלף. תורה שעלולה להביא שואה לאנושות. אבל הם רוצים את ירושלים. וכדי שנדחה אותם מירושלים, צריך להיות אור הרבה יותר גדול מהחושך. יש בירושלים, יש לה, חוץ מהבתים והרחובות, יש לה נשמה. יש לה מהות פנימית. ויש בזוהר כתוב, שרבי שמעון מגלה ביום פטירתו, אחד הסודות הגדולים של מהות ירושלים. רמוזים במה שאומר ישעיהו בפרק הראשון. איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, מלאתי משפט, צדק אלין בה ואתה מרצחים. אז הוא מסביר שיש הבדל בין משפט לבין צדק. מה שהיה פעם עיר מלאה משפט, הפכה להיות עיר של צדק. ומתוך זה התדרדרה ונהייתה מרצחים. צדק לעומת משפט זה יחסי. צדק אתה רואה נקודה. אתה רואה ערבי, ילד ערבי פצוע בעזה, אתה כולך מתמלא רחמים, גוואלד. אז נעשה הכל בשביל להציל אותו וזה לא משנה. משפט, כמו כל משפט, בודקים את המכלול, את שני הצדדים, מי התחיל, מאיפה זה בא? מי הצודק, מי לא צודק? אם אתה מסתכל רק על קטע, אז צדיק הראשון בריבו, כי שמעת רק אחד. אומר רבי שמעון, אוי לעולם, שידון רק בצדק, ולא רואה את כל התמונה. זה מה שקורה באקדמיה בארצות הברית.
רואים פלח של המציאות, וקובעים עמדה, ומתבלבלים. הצדק איתי. אני לא אמרתי דבר נכון? אמרת דבר נכון. ברוך השם שאתה רוצה צדק. אבל צדק לבד לא מספיק. אומר רבי שמעון, העולם צריך להתעלות למדרגת משפט, ואז הוא יגיע לאמת. וזו מדרגתה של ירושלים. וזו הבשורה של העולם לירושלים. וזו בשורה שיכולה לצאת מתוך בית מדרש. כי גם האקדמיה בישראל נגועה בצדק. גם בית המשפט הוא גבוה לצדק. והוא צריך להיות מלא משפט, כי זה כוחה של ירושלים, ללמד תמונה שלמה, מתחילה ועד סוף. וכשלומדים תמונה שלמה, לא אומרים ליסטים אתם. אבל כשרואים רק פלח, אז אומרים אתם ליסטים. אנחנו צריכים לדעת שתפקיד בית מדרש הוא ללמוד או ללמד, אבל כמו שאומרים בקדיש, לעלם ולעלמי עלמיה. הלימוד צריך להיות מתוך שאיפה של נהרו אליו כל הגויים. מתוך קריאה בשם השם, שיש לנו גם רצון ליישר את העקמומיות שיש באקדמיה בארצות הברית, שבסוף משפיעה על העולם כולו. זה כוחה של התורה, זה גודל התורה שאנחנו לומדים. זה כשאנחנו קוראים שם השם, הבו גודל לאלוהינו. כך למדנו כאן בבית המדרש הזה. וכך התלמידים היושבים ולומדים כאן, צריכים לדעת שאת האור שלומדים כאן, אפשר וצריך וחובה ללמד בעולם. האור שנלמד כאן, יש לו כוח להאיר את המחשכים שנמצאים בכל קצוות תבל. כי מהחושך יחסה ארץ, והרפל לאומים, ועלייך יזרח השם. וכבודו עלייך יראה רצון במהרה בימינו אמן.